שלום וברוכים הבאים לעושים היסטוריה, פרק 394, מכונות משתכפלות וחקר הגלקסיה. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. רשת עושים היסטוריה. עושים היסטוריה עם רן לוי. ביום שמשי אחד, בשנת 1950, פסעו ארבעה מדענים בשביליו של מכון המחקר לוס אלמוס שבניו מקסיקו בדרך לארוחת צהריים. זו הייתה ארוחה חגיגית במיוחד לכבודו של אחד מהם, הפיזיקאי המבריק וזוכה פרס הנובל אנריקו פרמי, שהגיע לביקור במכון אחרי שעזב אותו מספר שנים קודם לכן. בדרך לחדר האוכל נסובה השיחה סביב כתבה שהופיעה בעיתון כלשהו מספר ימים קודם לכן, אודות צלחת מעופפת, אבם, שנצפתה באזור. כל הארבעה היו תמימי דעים שצלחות מעופפות שכאלה הן קרוב לוודאי טעות בזיהוי או סתם תרמית, אבל הכתבה בעיתון הובילה אותם להידיין בשאלה האם בכלל ישנן תרבויות חוצניות אחרות ביקום, ואם כן, מה הסבירות שיבקרו בכדור הארץ. עד שהגיעו לחדר האוכל, השיחה כבר פנתה לכיוונים אחרים לגמרי, אבל אז, כאילו משום מקום, הרים פרמי את מבטו אל עמיתיו ושאל אותם, אז איפה כולם? השאלה הזו עוררה פרץ של צחוק מסביב לשולחן, כנראה מכיוון שלכולם היה ברור משום מה, אולי מתוך היכרותם הקודמת עם פרמי, שהפיזיקאי האיטלקי עדיין תקוע במרכאות בנושא השיחה הקודם שלהם. אבל אנריקו פרמי התעקש. הוא לקח דף ועת וערך מספר חישובים פשוטים. כמה כוכבים יש בגלקסיה? כמה כוכבי לכת מקיפים אותם? מה הסיכוי שחיים יופיעו על כוכב לכת, ומה הסיכוי שתתפתח עליו ציוויליזציה מתקדמת מספיק כדי להוציא לפועל מסע בין כוכבי אל מערכת השמש שלנו? ברור שלכל השאלות הללו לא היו, ובמידה מסוימת אין גם היום, תשובות מוחלטות, אבל אפילו הערכות השמרניות ביותר של אנריקו פרמי העלו שבהינתן העובדה שהגלקסיה שלנו היא בית לכ-100 מיליארד שמשות, סביר מאוד שישנן כל כך הרבה ציוויליזציות חוצניות מתקדמות, עד שברור לגמרי שלפחות אחת, אם לא כמה וכמה מהן, הייתה צריכה לבקר בשכונה שלנו כבר מזמן. ואם זה המצב, אז איפה כולם? למה אנחנו לא רואים דרך הטלסקופים שלנו אף אינדיקציה לקיומם של חוצנים מתוחכמים שכאלה? ברבות השנים זכתה שאלתו האיקונית של אנריקו פרמי לשם רשמי במרכאות פרדוקס פרמי, והיא הפכה לאבן הפינה של כל דיון מדעי או פופולרי סביב שאלת קיומם של חיים אחרים ביקום. מדענים רבים הציעו פתרונות שונים ומשונים לפרדוקס פרמי. אחד מהם היה מתמטיקאי אמריקאי בשם פרנק טיפלר, שבשנת 1980 פרסם מאמר שעורר הדים רבים בקהילה המדעית. טיפלר הוא טיפוס. הוא אמנם למד ב-MIT היוקרתי, אבל חלק מהתיאוריות הפיזיקליות שהציע הן כל כך רחוקות מהמיינסטרים המדעי, עד שיש רבים שרואים בהן פסודו מדע. אבל למרות המוניטין המעט בעייתי שלו, הפתרון שהציע טיפלר לפרדוקס פרמי היה כל כך מסקרן ורב עוצמה, עד שאי אפשר היה להתעלם ממנו. נקודת המוצא של טיפלר היא שהרצון לחקור את הגלקסיה צריך להיות משותף לכמעט כל התרבויות החוצניות באשר הן, ולו מהסיבה הפשוטה שמחקר שכזה הוא כורח הישרדותי. כל ציוויליזציה מתקדמת תרצה לחקור את המרחב שסביבה כדי לוודא שלא מסתתר שם איזשהו איום עתידי, או לכל הפחות כדי למצוא משאבים חדשים. אחת הדרכים לחקור את הגלקסיה, ולמעשה כפי שנבחח בהמשך, הדרך היעילה ביותר לחקור את הגלקסיה, היא באמצעות קשושיות שמסוגלות לשכפל את עצמן. איך זה עובד?
הנה ההסבר. בואו נניח שיש ביכולתנו לפתח קשושית, חללית רובוטית, שבהינתן המשאבים המתאימים בסביבתה, מסוגלת ליצור עותקים זהים של עצמה. נשלח קשושית שכזו אל אחד הכוכבים הקרובים אלינו, זה יהיה מסע ארוך מאוד, אולי אפילו בין מאות שנים, וכשתגיע הקשושית סוף סוף ליעדה, היא תיאתר שם ירח או אסטרואיד, שמכילים את המתכות, המים, הסיליקון, וכל שאר החומרים שהיא זקוקה להם, ותיצור מהם שני עותקים חדשים של עצמה. שתי הקשושיות החדשות האלה ימריאו כל אחת לעבר מערכת שמש חדשה, וכשתגען אל יעדן, הן ייצרו גם כן שני עותקים חדשים, כל אחת, שיצאו לחקור עוד מערכות שמש, וכן הלאה, וכן הלאה, וכן הלאה. בכל דור שכזה, מספר הקשושיות שלנו מכפיל את עצמו. התחלנו עם אחת, ואז שתיים, בדור הבא יהיו ארבע קשושיות חדשות שנעות ברחבי הגלקסיה, ואז 8, 16 ו-32. עשיתי את החשבון. בתוך 24 דורות בלבד, יהיו לנו קרוב ל-33 מיליארד קשושיות שכאלה. טיפלר חישב ומצא שגם אם לוקחים בחשבון את המרחקים העצומים שבין הכוכבים, בתוך 300 מיליון שנים לכל היותר, תגענה הקשושיות האלה לכל מערכת שמש בגלקסיה שלנו. 300 מיליון שנה אולי נראים לנו כמו המון זמן, אבל במונחים קוסמיים זה ממש הרף עין. הגלקסיה שלנו, על פי הערכות, היא בת למעלה מ-13 מיליארדי שנים. המשמעות היא שאם הייתה אפילו ציוויליזציה חייזרית אחת ששלחה גשושית משתכפלת שכזו אי שם בעבר הרחוק, כיום הגלקסיה שלנו הייתה צריכה להיות רוכשת וגועשת במיליארדי גשושיות שכאלה, וכמעט בטוח שהיינו מוצאים אותן גם במערכת השמש שלנו. ובכל זאת, על אף כל ניסיונותינו, לא מצאנו גשושית רובוטית חייזרית אחת שכזו. במילים אחרות, זהו ניסוח חדש לאותו פרדוקס שהעלה אנריקו פרמי. איפה כולם? פרנק טיפלר מנה ארבעה פתרונות עקרוניים אפשריים לשאלה הזו. אפשרות ראשונה, הסיבה שאנחנו לא מוצאים גשושיות חייזריות היא שמסע בין כוכבי הוא בלתי אפשרי מסיבה כלשהי. אבל הפתרון הזה כנראה לא נכון. כבר היום ברור לנו שמסע כזה אפשרי, לפחות מבחינה תיאורטית. האפשרות השנייה, כל התרבויות החוצניות באשר הן החליטו, מסיבותן שלהן, שלא לשלוח קשושיות משתכפלות כדי לחקור את הגלקסיה. אבל גם זה לא יכול להיות הפתרון הנכון, שהרי אם היו הרבה ציוויליזציות חוצניות שכאלה לאורך הזמן, מה הסבירות שכולן, ללא יוצא מן הכלל, קיבלו את אותה ההחלטה בדיוק. מספיק שרק ציוויליזציה חייזרית אחת בלבד תחליט לשלוח קשושיות כדי שכל מה שתיארתי קודם יתממש. אפשרות שלישית, קשושית שכזו כבר הגיעה בעבר למערכת השמש שלנו, אבל אם כך הדבר, עד כה לא מצאנו אפילו בדל של ראייה לפעילות של קריאה ובנייה איפשהו במערכת השמש, כשהקשושית הייתה יוצרת עותקים חדשים של עצמה. והאפשרות הרביעית, קשושית שכזו עדיין לא הגיעה אלינו, אבל היא בדרך. זה פתרון אפשרי, אבל מאוד מאוד לא סביר. בהינתן גילה המופלג של הגלקסיה שלנו, הסבירות שנפלנו בדיוק על אותם מאות שנים ספורות שבהם הקשושית עושה את דרכה אלינו, נמוכה יותר מהסיכוי לזכות בלוטו. ומכיוון שפסלנו את כל ארבעת הפתרונות האפשריים, אומר טיפלר, נותרנו עם מסקנה אחת בלבד. אין אף ציוויליזציה חייזרית בגלקסיה מלבד זו שלנו. זה הפתרון לפרדוקס של פרמי. אנחנו לבד. למה? מי יודע? אולי אינטליגנציה היא תופעה מאוד מאוד נדירה ביקום, או שאולי ישנו איזשהו פילטר קוסמי שכזה שמונע מציוויליזציות להתפתח לרמה שמאפשרת להם לעזוב את מערכת השמש שלהם. אולי הן הורגות את עצמן בשואה גרעינית, או סוג של וירוס קטלני, או פגיעת אסטרואיד. אנחנו פשוט לא יודעים. מאמרו של טיפלר היכה גלים בקהילה המדעית. קשה מאוד להתווכח עם החישובים המתמטיים וההיגיון הקר של טיעוניו. ואם טיפלר צודק, יכול מאוד להיות שהאנושות נמצאת תחת איום מפחיד מאוד. איום שאנחנו כלל לא מבינים אותו עדיין. משהו שעשוי להשמיד אותנו בעתיד הלא מאוד רחוק.
מטריד. מטריד מאוד אפילו. לא כל המדענים מסכימים עם מסקנותיו של טיפלר כמובן, ואחד המדענים שהתייצב מולו עם טיעונים מנוגדים היה לא אחר מאשר קארל סייגן, מגדולי האסטרופיזיקאים של המאה ה-20. אני אחזור בהמשך לוויכוח בין טיפלר וסייגן, אבל ראשית, תרשו לי להפנות את הזרקור אל הטכנולוגיה שנמצאת בבסיס טיעוניו של טיפלר, היכולת של הגשושיות ההיפותטיות להשתכפל וליצור עותקים חדשים של עצמן. אני מניח שחלקכם ודאי תוהים עד כמה קשה ומאתגר יהיה לפתח מכונה שתהיה מסוגלת לשכפל את עצמה. כשמדובר בתוכנות מחשב, מכונות וירטואליות שעשויות ממידע טהור, זה די קל. התוכנות הראשונות שמסוגלות לשכפל את עצמן הופיעו כבר בשנות ה-60 של המאה הקודמת, זמן קצר יחסית לאחר הופעתם של המחשבים הדיגיטליים הראשונים, ואתם כנראה מכירים את הגלגול המודרני שלהן, וירוסים למחשב. אבל מה לגבי מכונות פיזיות, כאלה שעשויות לא מאחדות ואפסים, אלא מברזל, מעץ או פלסטיק? האינטואיציה אומרת לנו שזה כנראה אתגר משמעותי. המכונות במרכאות היחידות שאנחנו מכירים בעולם האמיתי, שמסוגלות לשכפל את עצמן, הן יצורים ביולוגיים, צמחים, בעלי חיים, חיידקים וכדומה, ואפילו הבקטריה הפשוטה ביותר שאנחנו יכולים להעלות על הדעת, היא מכונה כל כך מסובכת ומורכבת, עד שאין אף מדען שאפילו מעלה על הדעת את האפשרות שנהיה מסוגלים ליצור חיידק שכזה יש מאין בעתיד הנראה לעין. המנגנון התאי של שכפול ה-DNA לבדו הוא מורכב ומתוחכם במידה שלא תאמן. ואם רק הביולוגיה יכולה להפיק יצורים שמסוגלים לשכפל את עצמם, איזו תקווה יש לנו לבנות מכונה שכזו? אבל האמת המפתיעה היא ששכפול עצמי הוא עניין די פשוט. נכון, יצורים חיים הם מכונות אולטרה מורכבות, אבל כמעט כל המורכבות הזו נועדה כדי לאפשר ליצור החי לשרוד בעולמנו חסר הרחמים, למצוא אוכל, לחמוק מטורפים, דברים שכאלה. שכפול עצמי לכשעצמו הוא לא כזה ביג דיל, ואילו ההשלכות הכלכליות והטכנולוגיות של פיתוחן של מכונות שמסוגלות לבצע שכפול עצמי, עשויות להיות כל כך דרמטיות עד שהן ישנו את עולמנו מהקצה אל הקצה. המתמטיקאי ג'ון פון נוימן נחשב בעיני רבים לאחד הגאונים הגדולים שצמחו לאנושות במחצית הראשונה של המאה ה-20. הוא התעניין במגוון רחב מאוד של בעיות, כמו למשל תכנון של מחשבים דיגיטליים, תחום שבו תרומתו הייתה כה משמעותית, עד שיש מי שרואים בו את אבי טכנולוגיית המחשב המודרנית. אחת השאלות שסקרנו במיוחד את פון נוימן הייתה השאלה, האם ניתן ליצור מכונות אשר מסוגלות לשכפל את עצמן, בדומה לאופן שבו יצורים ביולוגיים מתרבים בטבע. פון נוימן לא היה הראשון ששאל את עצמו את השאלה הזו כמובן, אבל הוא כן היה הראשון שניתח את הבעיה הזו באמצעים מתמטיים וחקר את התנאים הבסיסיים החיוניים לקיומה של מכונה שכזו. עיקר עבודתו של פון נוימן בתחום הוקדשה לסוג ספציפי של מכונות תיאורטיות, כאלה שאין להן קיום גשמי במציאות בשם סלולר אוטומטה. מכונות שמעצם טבען נוחות לתיאור וניתוח בכלים מתמטיים. ואכן, פון נוימן הגיע לכמה תובנות רבות עוצמה בזכות ניתוחיו. למשל, הוא הראה שמכונה שמסוגלת לשכפל את עצמה חייבת להיות מסוגלת להוריש את המידע שמגדיר אותה, את סרטוטי ההרכבה שלה, אם תרצו, לצאצאים שלה, בנפרד מהיכולת לתרגם את הסרטוטים האלה לבניית המכונה עצמה. התובנות האלה הקדימו בשנים רבות את גילוי ה-DNA וה-RNA, שמסתבר שפועלים בדיוק לפי העקרונות שהוא התווה. ה-DNA עוצר את המידע הגנטי, וה-RNA הוא חלק מהמנגנון שמתרגם את המידע הזה ליצירת החלבונים שמהם עשוי גופנו. ולמרות שהוא לא ניתח אותן באותה מידה של יסודיות מתמטית, פון נוימן הקדיש מחשבה מרובה גם למכונות פיזיות, כאלה שניתן לבנות בעולם האמיתי, מכונות קינמטיות, כפי שהן מכונות בעגה המקצועית.
הוא הוכיח שניתן לבנות מכונות שמסוגלות לשכפל את עצמן, ואף הגדיר את הרכיבים הבסיסיים שדרושים למכונה שכזו. אגב, ראוי לציין שישנו סוג נוסף של מכונות, ננו-מכונות, מכונות מיקרוסקופיות, שבאופן תיאורטי מסוגלות גם כן לשכפל את עצמן, אבל מכיוון שמדובר בתחום עם אתגרים ייחודיים ומורכבים מאוד, אני אגביל את הדיון בפרק הזה אך ורק למכונות גדולות יחסית, כאלה שאנחנו יכולים לראות בעין בלתי מזוינת. הראשונים שהדגימו את ההיתכנות המעשית של מכונה שמסוגלת לשכפל את עצמה, היו הגנטיקאי ליונל פנרוז ובנו הפיזיקאי רוג'ר פנרוז, שבשלהי שנות ה-50 יצרו את המכונות הראשונות שהיו מסוגלות לשכפל את עצמן באופן עצמאי. למען האמת, אפילו המילה מכונות היא קצת הגזמה. אלה היו בלוקים מעץ, דיקט, אם אתם ממש סקרנים, שהפנרוזים חתכו ושאיפו לשתי צורות ספציפיות שנכנה אותן A ו-B. שני החוקרים יצרו כמה בלוקים מכל סוג והניחו אותם על מסילה קצרה, שבה הם היו חופשיים לנוע לשני הכיוונים, כך שכל בלוק יכול להתנגש עם הבלוקים שמשני צידיו. במצב רגיל, התנגשות בין בלוקים לא עושה דבר. אבל אם לוקחים שני בלוקים, אחד מסוג A ואחד מסוג B, ומחברים אותם כמו שתי קוביות לגו, מקבלים צורה חדשה, נכנה אותה צורה AB, שבזכות המבנה הייחודי שלה גורמת לכך שכל שאר הבלוקים שמתנגשים בה על המסילה, מתחברים גם הם ליצירת צורות AB חדשות. במילים אחרות, צורה AB מסוגלת לשכפל את עצמה בעזרת משאבים במרכאות שהיא מוצאת בסביבתה, צורות מסוג A ו-B שצפות בים הדמיוני שהוא המסילה הקצרה. ליונל פנרוז המשיך לשכלל את המכונות האלה, ובהמשך יצר דגמים נוספים שמסוגלים לנוע לכל הכיוונים, ולא רק על מסילה צרה, וליצור מבנים מורכבים ומתוחכמים יותר. המכונות הפשוטות של ליונל ורוג'ר פנרוז לא היו מסוגלות לבצע שום פעולה מעשית, במובן של לייצר משהו או לבצע עבודה משמעותית. אבל תרומתן הגדולה הייתה בעצם קיומן. הפנרוזים הוכיחו ששכפול עצמי הוא עניין טכני, פשוט יחסית. הוא לא דורש מורכבות גדולה כמו זו שניתן למצוא ביצורים ביולוגיים. התובנה הזו הסעירה את דמיונם של חוקרים רבים שהחלו שואלים את עצמם אילו בעיות נוכל לפתור אם יהיו ברשותנו מכונות שמסוגלות לשכפל את עצמן. אחד מאותם חוקרים היה הפיזיקאי פרימן דייסון, שאולי מוכר לחלקכם בזכות רעיונות עתידניים ומסעירים כדוגמת כדור דייסון ועצי דייסון. כשהפנה דייסון את הדמיון העשיר שלו אל תחום השכפול העצמי, הוא העלה כמה רעיונות מסעירים לא פחות. למשל, ידוע שבמדבר הסהרה יש המון שמש. אז למה אנחנו לא מקימים שם קולטי שמש כדי לנצל את האנרגיה החינמית הזו? הסיבה ברורה, כי זה יקר. צריך לייצר המון קולטי שמש, לשנע אותם אל המדבר ולמתוח מהם כבלים שיוליכו את החשמל אל המקומות המרוחקים שבהם הוא נדרש באמת. לו היו לנו קולטי שמש שמסוגלים לשכפל את עצמם, הציע דייסון, היינו פותרים את הבעיה הזו בקלות. קולטי השמש היו מנצלים את האנרגיה הזמינה כדי לשכפל את עצמם בעזרת חומרים שהם היו מוצאים במדבר בכוחות עצמם, כולל ייצור של הכבלים הדרושים, ואז היינו מקבלים חוות ענקיות של קולטי שמש, פחות או יותר, בחינם. העלות היחידה הייתה זו של פיתוחו וייצורו של קולט השמש המשתכפל הראשון. אותו הרעיון יכול לעבוד גם במקרה של התפלת מים, למשל. במקום שנקים מפעלי התפלה ענקיים בהשקעה כספית אדירה, נתכנן מכונת התפלה קטנה יחסית, שתהיה מסוגלת להתפיל מים בחוף הים בעזרת אנרגיית השמש, ואז לשנע את המים שהתפילה לתחנות שאיבה שיוקמו בצמתים מרכזיים. מכונת ההתפלה תשכפל את עצמה במיליוני עותקים מתוך החומרים שתמצא בים ובחוף, וכך נפתור את בעיית המים העולמית, שוב, בעלות זניחה כמעט. אבל שום דבר מזה, ואפילו שום דבר שמתקרב לזה, לא קרה במציאות.
לא רק שהסהרה לא מרוצף בקולטי שמש ומטפילי מים אוטונומיים שכאלה לא מפרים לנו לשחק מתקות בים, אין אפילו מפעל אחד שבו מכונות הייצור יוצרות, לצד המוצרים הרגילים, גם עותקים חדשים של עצמן. לאורך השנים נעשו עשרות ואולי מאות ניסיונות לפתח מכונות שכאלה, מחומרים שונים ומשונים, מלגו ועד מתכות מתקדמות, אבל אף אחד מהם לא הוביל למוצר מעשי. ממשלת יפן השקיעה בשנות ה-70 וה-80 עשרות מיליוני דולרים ביוזמות שונות של הקמת מפעלים אוטונומיים, אבל אף אחת מהן לא התרוממה. הכי קרוב שהגענו להגשמת החזון הזה הן קרוב על ודאי סוג מסוים של מדפסות תלת מימד בשם ריפ-רפ, שתוכננו כך שהן מסוגלות להדפיס את החלקים שמהן ניתן לבנות מדפסת ריפ-רפ חדשה. אבל, וזה אבל גדול, עדיין נדרש אדם כדי להרכיב את המדפסת מחלקיה השונים, כך שלא מדובר בשכפול עצמי במלוא מובן המילה. הגורם המשותף לכל הכישלונות האלה הוא עלות הפיתוח הגבוהה של המכונות שמסוגלות לשכפל את עצמן. אמנם ליונל ורוג'ר פנרוז הוכיחו שניתן ליצור מכונות שכאלה אפילו מדיקט, אבל בעולם האמיתי מדובר באתגר שונה לגמרי. אפילו המכונה הפשוטה ביותר דורשת מאות ועד אלפי חלקים מכניים ואלקטרונים, מקור אנרגיה וכמובן בינה מלאכותית טובה מספיק כדי לאפשר לה להתמודד עם האתגר הזה של ייצור והרכבת עותק חדש של עצמה. האתגר הזה הוא כל כך מורכב עד שבאופן מעשי תמיד זול ופשוט יותר להסתפק באוטומציה חלקית בלבד ולתת לבני האדם לעשות את שאר העבודה. פרימן דייסון היה מודע כמובן לאתגר הזה. כבר ב-1970 הוא אמר את הדברים הבאים. ציטוט, ממלכתם האמיתית של מכונות המסוגלות לשכפול עצמי, תהיינה אותם אזורים במערכת השמש שאינם מסבירי פנים לבני האדם. מכונות שעשויות מברזל, אלומיניום וסיליקון לא זקוקות למים. הן מסוגלות לסגסג ולפרוח על הירח, במאדים או בין האסטרואידים, ולהוציא לפועל פרויקטים תעשייתיים אדירים, מבלי לסכן את האקולוגיה על כדור הארץ. הן יצרכו אור וסלעים, ולא יזדקקו לשום חומרי גלם אחרים. סוף ציטוט. במילים אחרות, במקומות שבהם אי אפשר לתת לבני אדם לעשות את שאר העבודה במרכאות, שם תוכלנה המכונות שמסוגלות לשכפול עצמי לתרום תרומה מכרעת. גם מערך השיקולים הכלכליים משתנה לגמרי כשמדובר בסביבת החלל. העלות של שיגור מטען לחלל היא גבוהה מאוד, עד כדי אלפי דולרים לכל קילוגרם. וכשמדובר בהקמת מבנים גדולים, למשל תחנת חלל או בסיס על הירח, מבנים שדורשים מאות טונות של חומר, יכול מאוד להיות שעלות הפיתוח של רובוטים שיהיו מסוגלים לכרות משאבים באופן אוטונומי, ליצור עותקים חדשים של עצמם ולהקים את המבנה הרצוי, תהיה שווה או זולה יותר מאשר עלות שיגורם של כל אותם חומרי גלם ובני האדם שיעשו את העבודה. כדוגמה לטענותיו, הציע דייסון את התרחיש הבא. מאדים כידוע הוא מדבר צחיח, אבל אנסלדוס, ירחו של שבתאי, עשיר בקרח. נשלח לאנסלדוס קשושית שתהיה מסוגלת לשכפל את עצמה, ובמקביל לכרות את הקרח שתמצא על הירח הקטן. הקשושיות המשוכפלות ימריאו מאנסלדוס כשהן נושאות עימן את הקרח, ואז יתרסקו על מאדים כמו מטאוריטים ויפזרו את הקרח על פניו. בתוך כמה אלפי שנים לכל היותר, חזה דייסון, נוכל למלא את מאדים בימים ובאגמים ולהפוך אותו למתאים יותר למחייתם של בני האדם. רעיונות כמו אלה של דייסון חלחלו כצפוי גם אל סוכנות החלל האמריקנית, שבראשית שנות ה-80 יזמה את הקמתן של מספר קבוצות עבודה, כדי לבחון את הכדאיות וההיתכנות המעשית של יוזמות שכאלה, מתוך הבנה שכיום, בהינתן מגבלות התקציב הקיימות, אין שום דרך מעשית להקים פרויקטים גדולים בחלל, כדוגמת מפעלי ייצור גדולים על אדמת הירח.
אחת מקבוצות העבודה בחנה תרחיש של הקמת חוות קולטי שמש על הירח, שתהיה מסוגלת להפיק כמויות גדולות של אנרגיה סולארית בעלות של לא יותר ממיליארד דולר, ומגבלה של כמאה טון על כמות החומרים שניתן לייבא מכדור הארץ. המהנדסים והמדענים שניתחו את התרחיש הזה הגיעו למסקנה שבעזרת הטכנולוגיות המקובלות בימינו, פרויקט שכזה יארך כ-6,000 שנה, בעוד שאם נשתמש במכונות משתכפלות כדי להקים את החווה, זה ייקח רק 20 שנה. זה הכל. כמובן שישנם אתגרים נוספים לפרויקט שכזה, אפילו מעבר לעלות ולמורכבות של פיתוח של הרובוטים המשתכפלים. למשל, יש חומרים חיוניים שפשוט אי אפשר למצוא על הירח, כמו כלור למשל, חומרים שנהיה חייבים להביא מכדור הארץ. אבל באופן מפתיע, דווקא האתגר הזה מצביע על אפשרות שעשויה להפוך את החזון של מכונות משתכפלות למעשי ואפשרי יותר. אחת האמיתות הכמעט ברורה מאליה היא שככל שהמכונה המדוברת מתוחכמת יותר, כך יהיה קשה ומאתגר יותר להעניק לה יכולת לשכפול עצמי מתוך חומרי גלם בסיסיים. אם יש לך קרש מדיקט, קל יחסית לייצר ממנו בלוק של דיקט. אבל מה לגבי שבב סיליקון, למשל? אפילו כאן, על כדור הארץ, תהליך הייצור של שבבי סיליקון הוא כה מורכב עד שבכל העולם כולו יש רק מספר זעום יחסית של מפעלים, פאבים, שמסוגלים לייצר שבבים מתקדמים. זה יהיה קשה מאוד, אולי אפילו בלתי אפשרי בגבולות הטכנולוגיה הנוכחית, לפתח מכונה שתוכל לייצר שבבים ללא מגע יד אדם מתוך סיליקון שהיא תכרה מסלעי הירח. פתרון אפשרי אחד לאתגר הזה הוא באופן פרדוקסלי לשלמך את הטכנולוגיה שממנה תהיינה עשויות המכונות האלה. זאת אומרת, להחליף טכנולוגיות מתקדמות ומורכבות בטכנולוגיות פשוטות יותר, אבל כאלה שעדיין יכולות לעשות את העבודה. למשל, אם קשה לייצר טרנזיסטורים מוליכים למחצה, אז נחליף אותם בשפופרות וקום, כמו אלו שמהן היו עשויים המחשבים בשנות ה-40 של המאה הקודמת. אם קשה לייצר סוללת ליטיום-יון מתקדמת, נחליף אותה בגלגל תנופה גדול וכבד, שיסתובב במהירות ויאגור אנרגיה באמצעים מכניים במקום כימי. נכון, קצת מוזר לחשוב על רובוטים גדולים ומסורבלים בסגנון סטימפאנק מסתובבים על הירח ובונים עליו מפעלי תעשייה, אבל בסופו של דבר מדובר על שלב ביניים זמני בלבד, רק עד שהמפעלים המדוברים ייכנסו לפעולה ויוכלו לייצר מכונות מתוחכמות יותר. פתרון אפשרי נוסף לוקח השראה מהאופן שבו פתרה הביולוגיה את אותו האתגר בדיוק. גם אנחנו, בני האדם, עושים שימוש בחומרים חיוניים שגופנו לא מסוגל לייצר בכוחות עצמו מהמזון שאנחנו צורכים. אלו הם הוויטמינים. הדוגמה המוכרת ביותר אולי היא ויטמין C, שאנחנו מקבלים מפירות הדר וירקות מסוימים, ומי שאין לו גישה למזונות האלה, כמו למשל ימאים בתקופות קדומות יותר, עשוי לסבול משורה ארוכה של בעיות בריאותיות עד כדי מוות. המאפיין החשוב ביותר של הוויטמינים הביולוגיים בהקשר שלנו הוא שגופנו זקוק רק לכמויות זהירות מאוד מהן, כמויות שקל מאוד להשיג אותן בשגרה. ואותו הרעיון עשוי להיות מעשי גם עבור מכונות משתכפלות בחלל. רוב הרכיבים האולטרה מתוחכמים שעליהם דיברנו, כדוגמת שבבים וסוללות, הם קטנים וקלים יחסית. למעשה זו חלק מהסיבה שבגללה הם קשים כל כך לייצור. בשיגור אחד אפשר יהיה לשלוח לחלל כמויות גדולות יחסית של רכיבים שכאלה, ואז הרובוטים המשתכפלים יצטרכו להיות מסוגלים לייצר בכוחות עצמם רק את החלקים הפשוטים והגסים יותר, מה שיהפוך את הפרויקט כולו לזול ומעשי יותר. באותו האופן אגב, יהיה אפשר גם לתכנן את הרובוטים האלה כך שהבינה המלאכותית שלהם תאפשר להם לבצע משימות פשוטות בצורה אוטונומית, אבל משימות מורכבות יותר עדיין יבוצעו בשלט רחוק על ידי מפעילים מכדור הארץ או תחנת החלל. במילים אחרות, להתפשר על החזון של שכפול עצמי מושלם לטובת שיקולים הנדסיים מעשיים יותר. התמונה המתקבלת, אם כן, היא של חזון טכנולוגי מאתגר ומורכב,
כנראה מורכב יותר מכל מה שעשתה האנושות עד היום, אבל בה בעת גם חזון שנדמה כאפשרי מאוד. נכון, זה יהיה סיפור יקר וממושך, אבל זו לא תהיה הפעם הראשונה שבני האדם הצליחו להוציא לפועל פרויקטי ענק יקרים וממושכים. אם נצליח לעמוד באתגרים האלה, ואין סיבה להניח שלא נצליח, אז אפשר להתחיל לחלום ברצינות על הקמתן של מושבות חלל ענקיות ברחבי מערכת השמש, וערים גדולות על כוכבי לכת אחרים. הרובוטים המשתכפלים יקימו עבורנו את התשתיות החיוניות, המבנים, מתקני התעשייה וכדומה, ובני האדם יאכלסו את המבנים האלה לכשיהיו מוכנים. במילותיו של הפיזיקאי האמריקני פרופסור ג'רמי ברנשטיין, ציטוט, אני מאמין כי בהסתמך על ההיסטוריה של הטכנולוגיה, טבע האדם הוא כזה שמה שניתן לבנות באופן תיאורטי, בסופו של דבר, ייבנה במציאות. מכונות בעלות יכולת לשכפול עצמי הן אפשריות בעיקרון, ולכן לדעתי ייבנו בסופו של דבר. מתי, על ידי מי ולשם מה, אין לי שמת של מושג. סוף ציטוט. החזון המדע הבדיוני הזה מחזיר אותנו אל הנקודה שעימה פתחתי את הפרק. פרדוקס פרמי וחקר הגלקסיה באמצעות קשושיות רובוטיות בעלת יכולת שכפול עצמי, חלליות שמכונות גם קשושיות פון נוימן, לכבודו של המתמטיקאי פורץ הדרך. כמובן, אין חובה שהקשושיות שנשלח יהיו מצוידות בהכרח ביכולת לשכפול עצמי. אפשר בהחלט לשלוח גם קשושיות רגילות שיחקרו את הכוכבים הסמוכים אלינו ואפילו ייצרו קשר עם תרבויות חוצניות שאולי יגלו שם. החוקר האוסטרלי פרופסור רונלד ברייסוול הציע עוד בשנות ה-60 של המאה הקודמת לשלוח קשושיות שכאלה שיהיו מצוידות בבינה מלאכותית מתוחכמת שתוכל לייצג אותנו במרכאות אל מול חוצנים רחוקים, לספר להם עלינו ולשמש כמעין שגרירה של המין האנושי. פתרון שכזה, ציין ברייסוול, עשוי להיות עדיף על פני תקשורת רדיו עם החוצנים במקרים שבהם אנחנו לא בטוחים לגמרי שפניהם של החוצנים האלה לשלום. זאת מכיוון שכשמדובר בתקשורת רדיו, קל מאוד לזהות מאיכן בדיוק מגיעים השידורים, אבל הרבה יותר קשה לדעת מאיכן בדיוק הגיעה קשושית פיזית. כך שאם החייזרים יבקשו לכבוש או להשמיד את כדור הארץ, הם לא ימצאו אותנו בקלות. אבל מבחינה כלכלית טהורה, קשושיות ברייסוול, כפי שמכונות הקשושיות הבלתי משתכפלות האלה, הן פתרון טוב רק כשמדובר בחקר כוכבים קרובים יחסית. המהנדס והננוטכנולוג רוברט פריטס, שהיה הראשון שניתח באופן מעמיק את האפשרות המעשית לחקור את הגלקסיה באמצעות קשושיות משתכפלות, הגיע למסקנה שקשושיות ברייסוול הן פתרון יעיל מבחינה מעשית רק עבור כוכבים במרחק של עד כ-100 שנות אור מאיתנו, פחות או יותר. מעבר למרחק הזה, יהיה הרבה יותר זול ומהיר לחקור את הסביבה הגלקטית באמצעות קשושיות משתכפלות. כהערת אגב, ניתן לציין שמהמסקנה הזו נובע שאם אי פעם נגלה קשושית חייזרית במערכת השמש שלנו, והסתבר לנו שהיא אינה מסוגלת לשכפל את עצמה, נוכל להניח במידה גבוהה של סבירות שהתרבות החייזרית ששלחה אותה נמצאת במרחק של פחות מ-100 שנות אור מכדור הארץ, ממש בשכונה שלנו במונחים קוסמיים. השימוש בקשושיות משתכפלות מביא עמו גם לא מעט דילמות מוסריות ואתיות. למשל, עד כמה חובה עלינו לוודא שאין חיים במערכת השמש שאליה תגיע הקשושית לפני שהיא מתחילה להשתמש במשאבים המקומיים כדי לשכפל את עצמה? ואם ישנם חייזרים אינטליגנטיים במערכת השמש הזו, האם זה מוסרי מבחינתנו לשלוח קשושית למערכת שמש אחרת ולהתחיל לפרק שם אסטרואידים וירחים מבלי לקבל את אישורם של אותם חייזרים? זו לא רק שאלה אתית. פעולה שכזו עלולה להתאפס בעיני החייזרים כפעולה עוינת על כל המשמעויות שנובעות מכך. אחרי הכל, איך אנחנו היינו מגיבים אם לפתע פתאום היינו מגלים קשושית חייזרית שנוחתת על הירח שלנו ומתחילה לפרק אותו לגורמים לצרכיה שלה?
אבל ברשותכם, בואו נניח את השאלות המוסריות והדיפלומטיות בצד, ונשוב לפרדוקס פרמי מול הפתרון של פרנק טיפלר, שטען כזכור שמכיוון שקל יחסית לבנות קשושיות משתכפלות, ומכיוון שהגלקסיה שלנו קיימת מספיק זמן כדי שיקומו בה פוטנציאלית המוני ציוויליזציות חייזריות, עצם העובדה שאנחנו לא רואים קשושיות חייזריות מבקרות במערכת השמש שלנו, משמעה שאנחנו לבד ואין אף ציוויליזציה חייזרית אחרת בגלקסיה. כאמור, הטיעון הזה עורר הדים רבים בקהילה המדעית, ושני אסטרונומים מובילים, קארל סייגן וויליאם ניומן, השיבו לטיעוניו של טיפלר במאמר משלהם. סאגן וניומן מסתמכים על עיקרון עתיק יומין במדע שמכונה העיקרון של קופרניקוס. ניקולס קופרניקוס, כזכור, היה זה שגילה שכדור הארץ לא נמצא במרכז היקום, אלא הוא בסך הכל עוד כוכב לכת אחד מתוך מיליוני גופים בגדלים שונים שסובבים סביב השמש. במרוצת השנים גילו המדענים שאותו העיקרון תקף כמעט לכל דבר ביקום שלנו. פעם חשבנו שבני האדם שונים ומיוחדים ביחס לשאר חיות בטבע, והיום אנחנו יודעים שאנחנו בסך הכל עוד תוצר של אותו תהליך אבולוציוני שיצר את כל היצורים החיים שסביבנו. פעם חשבנו שהשמש שלנו מיוחדת. היום אנחנו יודעים שהיא בסך הכל עוד כוכב שגרתי וחסר חשיבות מתוך מיליארדי כוכבים בגלקסיה. פעם חשבנו שהגלקסיה שלנו מיוחדת. והיום אנחנו יודעים שהיא בסך הכל עוד גלקסיה שגרתית וחסרת חשיבות מבין מאות מיליארדי גלקסיות ביקום הנראה. במילים אחרות, אין בנו ובמערכת השמש שלנו שום דבר מיוחד ויוצא דופן. ואם אין בנו שום דבר מיוחד ויוצא דופן, שואלים סאגן וניומן, מדוע שדווקא אנחנו נזכה להיות הציוויליזציה התבונית היחידה בגלקסיה? במילותיו של סייגן, ציטוט, בהתחשב בהיסטוריה הארוכה של העיקרון של קופרניקוס, מה יותר סביר? שאנחנו, במקרה לגמרי, הזוכים היחידים במרוץ בין מאות מיליוני משתתפים, כוכבי לכת שיש בהם תנאים מתאימים להיווצרות חיים אינטליגנטיים, מרוץ שנמשך כבר 15 מיליארדי שנים, או שיש איזושהי טעות בטיעוניו של טיפלר. סוף ציטוט. אפשר לראות את ההיגיון שבטיעון הזה, אבל בכל זאת, איך מתמודדים שני האסטרונומים עם הטיעונים המשכנעים שאלה המתמטיקאי? ובכן, גורסים סייגן וניומן, ישנן שתי אפשרויות עקרוניות. או שישנה איזושהי הגבלה על יכולת השכפול של הקשושיות, הגבלה שמונעת מהן למלא את הגלקסיה באינספור עותקים של עצמן, או שאין הגבלה שכזו. אם יש הגבלה שכזו, למשל, מגבלה טכנולוגית כלשהי שאנחנו עדיין לא מודעים אליה, אז יכול להיות שאין כל כך הרבה קשושיות בגלקסיה, ובמקרה כזה סביר להניח שפשוט לא יתמזל מזלנו לפגוש אחת שכזו, או שמערכת השמש שלנו פשוט לא מספיק מעניינת את החייזרים מסיבה כלשהי, ולכן החליטו לדלג עליה. אבל אם אין הגבלה על יכולת השכפול של הקשושיות, גורסים סייגן וניומן, אז יש לנו בעיה פוטנציאלית חמורה הרבה יותר. נניח, הם אומרים, שכל קשושית שוקלת משהו כמו כמה עשרות או מאות טונות. אחרי 150 דורות של שכפול, שזה משהו כמו 1.5 מיליון שנה פלוס מינוס, משקלן הכולל של כל הגשושיות יהיה 10 בחזקת 54 גרם, שזה המון המון חומר. כמה המון? יותר ממשקלם של כל השמשות וכל כוכבי הלכת בגלקסיה גם יחד. במילים אחרות, אם היינו מאפשרים לגשושיות לשכפל את עצמן ללא הפרעה, הן היו זוללות את כל הגלקסיה שלנו, פשוטו כמשמעו. כמובן שחייזרים שיפתחו קשושיות היפותטיות שכאלה, ממשיכים סייגן וניומן, יהיו מודעים לבעיה הזו ויכניסו לקשושיות שלהם מגבלה כלשהי שתמנע מהן להמשיך ולהשתכפל לנצח נצחים. למשל, מנגנון בתוכנה שמפסיק את השכפול אחרי 40 או 50 דורות בלבד. למעשה, זהו אותו המנגנון שקיים גם בתאי הגוף שלנו, מנגנון שמכונה מגבלת הייפליק, שגורם לתאים להזדקן ולמות מעצמם אחרי 40 ומשהו חלוקות, כדי למנוע מהם להמשיך ולהשתכפל לנצח. למה?
כדי למנוע סרטן. סרטן, כידוע, היא מחלה שבה תאים בגוף מתחילים להתחלק באופן לא מבוקר ולצרוך כל כך הרבה משאבים עד שהם מכריעים את הגוף כולו. ומגבלת הייפליק מבטיחה שגם אם משהו ישתבש בתהליך חלוקת התאים, התא המקולקל יוכל להתחלק לא יותר מ-40 ומשהו פעמים לפני שימות. אבל אני חושב שאתם מתחילים להבין את הבעיה. אם המנגנון הזה היה חסין מפני תקלות, אף אחד לא היה מת מסרטן. ולמרבה הצער, הרבה מאוד אנשים כן מקבלים סרטן, מה שאומר שלמרות כל מנגנוני ההגנה של הגוף, תאי גופנו לא חסינים מפני תקלות שגורמות לשכפול לא מבוקר. וזו, טוענים סייגל וניומן, בדיוק הסיבה שבגללה אף ציוויליזציה חייזרית לא תהיה מוכנה לקחת סיכון וליצור קשושיות משתכפלות כדי לחקור את הגלקסיה. או אם היא מגלה קשושית משתכפלת ששיגרה ציוויליזציה אחרת, היא תשמיד אותה מיד. כשמדובר במיליארדי קשושיות, אי אפשר להתעלם מהאפשרות לתקלה שתשבש את המנגנון שמפסיק את השכפול, ותהיה הסבירות לתקלה הזו קטנה וזיהומה ככל שתהיה. אחרי הכל, מספיקה רק תקלה אחת בקשושית אחת כדי לגרום פוטנציאלית לקטסטרופה בקנה מידה גלקטי, סרטן טכנולוגי שאם לא נחסל אותו כשהוא קטן, עלול להשמיד את הגלקסיה כולה. וזו, משערים צמד האסטרונומים, הסיבה לכך שאנחנו לא מוצאים קשושיות משתכפלות. מי צודק? טיפלר או סייגן וניומן? אין לדעת. אבל לא משנה מי יהיה הצד המנצח בוויכוח הזה, ההשלכות יהיו כבירות בכל מקרה. אם פרנק טיפלר צודק ואנחנו לבד ביקום, משמע שאולי ישנה סכנה אדירה שרובצת לפתחה של האנושות בעתיד הלא רחוק. פילטר גדול שיביא את קיצנו כפי שהביא את קיצן של כל שאר התרבויות החייזריות שקדמו לנו. אם סייגן וניומן צודקים, אז יכול להיות שהגלקסיה שלנו שוקקת חיים, ולא ירחק היום שבו נצטרף גם אנחנו למסיבה הגלקטית הזו. ואולי זה כבר קרה. ב-2017 גילו האסטרונומים גוף שמימי שניחן בשתי תכונות חריגות במיוחד. הראשונה הייתה מקורו. זה היה העצם הראשון שאנחנו יודעים לומר בוודאות כמעט מוחלטת שהגיע ממקור מחוץ למערכת השמש שלנו. מהירותו של העצם הזה, 27 קילומטרים בשנייה, והזווית הקהה שבה הוא חדר למערכת השמש, מעידים על כך שהוא הגיע אלינו מכיוונו של כוכב בשם וגה, שמרוחק כ-25 שנות אור מכדור הארץ. זו גם הסיבה לשם שלו זכה העצם מחדש, אומואמואה. מילה בשפתם של ילידי הוואי שמשמעותה המבקר הראשון מרחוק. התכונה החריגה השנייה של אומואמואה היא צורתו. צורה כשל סיגר שאורכו כ-400 מטרים ורוחבו כ-40 מטרים, מבנה נדיר למדי כשמדובר בעצמים טבעיים. עבור חוקרים חובבי מדע בדיוני, צורתו המאורכת של אומואמואה הזכירה מיד את רמה. חללית חייזרית שמככבת בספר מפגש עם רמה, באחד מספריו המצליחים והסחורים של ארתור סי קלארק, סופר המדע הבדיוני המפורסם. זו אולי הסיבה שמיד לכשנתגלה אומואמואה, היו חוקרים, חלקם בכירים ומכובדים מאוד בקרב הקהילה המדעית, כדוגמת הפיזיקאי הישראלי-אמריקני אבי לייב מאוניברסיטת הרווארד, שטענו שאין לשלול את האפשרות שמדובר בעצם מלאכותי. משמע, קשושית או חללית חייזרית. לרוע המזל, אומואמואה כבר היה בדרך החוצה ממערכת השמש כשנתגלה, כך שלחוקרים היה רק מעט מאוד מידע תצפיתי לעבוד איתו. ממעט המידע הזמין עולה שסביר להניח שאומואמואה הוא בכל זאת עצם טבעי. אולי אסטרואיד שנזרק ממערכת שמש מרוחקת ומצא את דרכו אל השכונה שלנו. אבל מאז, ב-2019, נתגלה עצם נוסף שמקורו מחוץ למערכת השמש, שביט שזכה לשם בוריסוב, על שמו של האסטרונום החובב שגילה אותו, וסביר להניח שככל שהטלסקופים ושאר כלי התצפית שברשותנו ילכו וישתכללו,
נגלה עוד ועוד עצמים שכאלה שמגיעים אלינו מרחוק מאוד. מי יודע, אולי אחד מהם יספק לנו סוף סוף את הפתרון לפרדוקס של פרמי. זהו, עד כאן. תודה על ההזנה. מיד נמשיך אל עדכון לגבי פודקאסט חדש ששקתי בשבוע שעבר בשם עושים עתיד, ועוד עדכונים וחדשות. אך ראשית, כתמיד, חסות קצרה. כאמור, בשבוע שעבר השקתי פודקאסט חדש ברשת שלנו בשם עושים עתיד, והאמת שפינטזתי על הפודקאסט הזה כבר מזה מספר שנים טובות, אבל אף פעם לא מצאתי את הזמן לעשות אותו, עד שלפני חודשיים ומשהו יובל דרור החליף אותי בתפקיד העורך הראשי של רשת עושים היסטוריה, ואז התפנה לי הזמן להגשים את החלום הזה. אז במה מדובר? זה די פשוט האמת. אתם מרגישים את זה לבד, אני בטוח. העולם שלנו משתנה בקצב מסחרר בשנים האחרונות, ואני לא מדבר כרגע על הבלגן הפוליטי שקורה בארץ בימים אלה, אלא על הכמות האדירה של פיתוחים טכנולוגיים ותגליות מדעיות שמציפים אותנו במהירות מסחררת חודש אחר חודש ושבוע אחר שבוע. עוד לא הספקנו להבין מה אפשר לעשות עם היכולת לקרוא את הקוד הגנטי שלנו, והנה אנחנו כבר מסוגלים לערוך אותו, לכתוב ולמחוק בתוך ה-DNA. עוד לא הספקנו להקל את זה שיש לנו בינה מלאכותית שמסוגלת ליצור כל תמונה שנוכל לחלום עליה, והנה יש לנו כלים כמו ChatGPT שפותחים בפנינו מיליון אפשרויות חדשות ומסעירות. וזה רק קצה המזלג. אסטרונומיה, פיזיקה, צבא, תוכנה, בנקאות, הכל משתנה מסביבנו וכל כך מהר. אי אפשר שלא לשאול את עצמנו לאיפה כל זה הולך. איך יראו החיים שלנו ושל הילדים שלנו בעוד 10-15 שנה? איך יראה העולם שלנו, החברה שלנו? עושים היסטוריה, אתם יודעים, לא עשתה אותי עשיר בשום צורה, אבל היא עשתה משהו אפילו עוד יותר טוב, לפחות בעיניי. בזכות התוכנית הזו אני הכרתי המון המון אנשים מאוד מאוד חכמים. מהנדסים, מדענים, יזמים ואנשי רוח, מבריקים ובעלי חזון, כל אחד בתחומו, ואלו האנשים שאני רוצה להציג להם את השאלות הקשות האלה במסגרת עושים עתיד. בפרק הראשון שעלה לאוויר בשבוע שעבר, ערכתי את דוקטור קירה רדינסקי, חוקרת בתחום הבינה המלאכותית בעולם הרפואה, שמשתמשת בכלים החדשים האלה כדי לנסות ולחזות את העתיד, פשוטו כמשמעו. לחלץ מתוך מידע היסטורי, תבניות ותובנות שיאפשרו לרופאים למשל לזהות מוקדם יותר חולים שזקוקים לטיפולים דחופים, ולמנוע התפרצויות של מגפות מסוכנות, עוד בטרם הן גובות את חייהם של אלפי בני אדם. בין האנשים שכבר ראיינתי ושיופיעו בפרקים הבאים, יש את פרופסור דן שכטמן, זוכה פרס נובל בכימיה ב-2011, פרופסור יוסי מתיאס, מנכ״ל גוגל ישראל, פרופסור רן בליצר, מנהל חטיבת החדשנות בקופת חולים כללית, רן ברזיק, מהנדס התוכנה המפורסם, וזו רשימה חלקית מאוד מאוד. כל אחת מהשיחות הללו העיפה לי את השכח, ואני כבר לא יכול לחכות לשתף אתכם ברעיונות שעלו בהן. את עושים עתיד תמצאו בכל המקומות הרגילים. באתר הבית שלנו, עושימהיסטוריה.com, באפליקציית עושים היסטוריה באנדרואיד, באייפון, בספוטיפיי, ובכל מקום שאתם מאזינים בו לפודקאסטים. עושים עתיד, שאלות קשות לאנשים חכמים. מה עוד חדש ברשת עושים היסטוריה? אז קודם כל, אם אתם כמוני עוקבים בדאגה אחרי מה שקורה במדינה שלנו בחודשים האחרונים, אני ממליץ בחום להאזין לשני פודקאסטים ספציפיים. עושים חשבון עם פרופסור עומר מואב ושירה הדס נקר, ועושים משפט עם פרופסור מתן גוטמן והעיתונאי עטילה שומפלבי. בפרקים האחרונים שלהם, שני הפודקאסטים האלה צוללים, כל אחד בתחומו, אלא הסוגיות העקרוניות שמאחורי ההפיכה המשטרית. החוקים המוצעים והמשמעויות שלהם על המשפט והכלכלה, השוואה לנעשה במדינות אחרות היום ובעבר וכדומה. האזנה מאוד מאוד מומלצת. בעושים טכנולוגיה, דוקטור יובל דרור עשה 3 פרקים מעולים על המשבר שבו נמצאת גוגל בעקבות הפריצה של OpenAI, החברה שמאחורי ChatGPT, והוא מנסה לברר מה קרה לענקית הטכנולוגיה שפעם הובילה את עולם הבינה המלאכותית,
והיום עושה רושם שמתקשה להתמודד מול מייקרוסופט ואחרות בתחום הזה. בפודקאסט כשבגרוש היה חור, הפודקאסט שבוחן את ההיסטוריה דרך הזווית הכלכלית, רועי גירון עשה שני פרקים נהדרים על שאלת הפיקוח על שכר הדירה, ואיך הניסיון להיטיב עם אוכלוסיות מוחלשות באמצעות הקפאה מלאכותית ורגולציה על שכר הדירה, גורם בסופו של דבר להרבה יותר נזק מאשר תועלת, וספציפית פוגע באותן אוכלוסיות מוחלשות שאיתן הוא בא להיטיב. והמלצה האחרונה חביבה, על עושים רפואה, פרק בשם שיר כאב, על קדחת הבהרות שלקחה מאיתנו את מאיר אריאל, הזמר האהוב. איך קרה שמחלה קלה יחסית, כזו שאפשר לרפא אותה באמצעות אנטיביוטיקה, הפילה את מאיר אריאל חלל במהירות מסחררת ממש, בתוך שבוע או שבועיים. פרק מרתק ומטלטל, אפשר לומר. כל הפודקאסטים שלנו כמובן זמינים באתר הבית ובכל האפליקציות. ובסוף הפרק הזה, למיטיבי לכת, פינה קצרה נוספת של שחר לוי, הבן שלי, אנחנו קוראים לפינה שלו שחר ההיסטוריה, והפעם על המשבר הדמוגרפי בסין, ומדוע הוא מאיים על הכלכלה של אחת המדינות המאוכלסות ביותר בעולם. מוזמנים להמשיך ולהזין אחרי הקרדיטים. כתמיד, אם אתם אוהבים את עושים היסטוריה, מעוניינים לתמוך בה, עזרו לנו להביא מפרסמים ונותני חסות לפודקאסטים השונים ברשת שלנו. אתם גם מוזמנים לרכוש את ספריי שהזמינים בחנות שבאתר הבית. כל הספרים מגיעים עם הקדשה אישית ממני לכל מי שתרצו, ואתם יכולים גם להזמין אותי להרצאה אצלכם בארגון, פיזית או מרחוק. ההרצאה הכי מבוקשת שלי היום, ואולי זה לא ממש מפתיע, היא על מהפכת הבינה המלאכותית וכיצד תשפיע על חיינו בעתיד הקרוב. יש לי גם הרצאה מצליחה מאוד על סטוריטלינג בשירות המדע והטכנולוגיה, וכיצד ניתן להיעזר ברעיונות העתיקים של מחזאות ותסריטאות, כדי להעביר הרצאות טובות יותר בכנסים או מפגשים, לכתוב מאמרים מעניינים יותר וכדומה. פנו אליי בכתובת run@ranlevi.com. עושים היסטוריה, הם זלטת שבן, הילה השמש, שלי גואטה ושלי נוי בעריכה ובהפקה, אורי בוקובזה ועמית חזז במחירות, עם מצטרף חדש לצוות המחירות שלנו, נתנאל אסבג, בהצלחה נתנאל. אנחנו נפרדים השבוע ממיכל לברטובסקי, שניהלה את סיפור משפחתי, בהצלחה מיכל, היה כיף גדול לעבוד יחד בשנתיים האחרונות. אביב שם טוב הוותיק יחליף אותה בסיפור משפחתי, שרית קורצמן, אחראית על הרשתות החברתיות, יובל דרור, העורך הראשי, דני תימור, המנהל העסקי, ואני, רן לוי, כותב ומגיש. אנחנו נשתמע בפרק הבא. להתראות. In this house we obey the laws of thermodynamics! היי, אני שחר לוי, והפעם בפינה שלי, שחר ההיסטוריה, אני אסביר לכם למה אין מספיק סינים בעולם. עכשיו, אתם בטח חושבים שזה קצת מוזר שאני אומר את זה. אחרי הכל, יש 1.5 מיליארד סינים בעולם. אבל אפילו כמות כזו של אנשים לא מספיקה בשביל להבטיח את עתידה של סין. ולמה אתם שואלים? בגלל מילה אחת, דמוגרפיה. הדמוגרפיה של סין היא גרועה, והיא תהפוך להיות אפילו יותר גרועה עם הזמן. מכיוון שלא מספיק אנשים נולדים בסין. שיעור הילודה שם הוא 1.1%, שזה מתחת ל-2.1%, שהוא שיעור הילודה המינימלי בשביל צמיחת אוכלוסין. ואפילו זה לא בטוח, כי אי אפשר לסמוך על סין, שהיא מדינה אוטוקרטית שאולי משקרת לגבי מידע מהסוג הזה. אני יודע מה אתם אומרים, להרבה מדינות מפותחות יש שיעור ילודה מתחת ל-2.1%, מה כזה מיוחד בסין? ובכן, דבר ראשון, סין היא מדינה מאוד הומוגנית, עם תרבות שלא מקבלת מאגרים, כך שצמיחה באמצעות קליטת מאגרים זו לא אופציה בסין בשביל לתקן את הדמוגרפיה. דבר שני, שיעור הילודה של סין הוא לא רק נמוך, הוא אחד מהנמוכים בעולם. זה אומר שקריסה דמוגרפית תתרחש אצלם הרבה יותר מהר והרבה יותר גרוע. ודבר שלישי, סין היא מדינה שהכלכלה שלה בנויה על צריכה, ובעיקר השקעה בסקטור הביתי. ולמה זה חשוב? באופן כללי, ילדים צורכים. אנשים בגיל העמידה מייצאים, משקיעים וקונים נכסים, וזקנים לא עושים את שניהם. האוכלוסייה הצעירה והענייה יחסית של סין לא תוכל לתמוך בכמות כזו של זקנים. אף מדינה לא יכולה לעשות זאת, ובמיוחד לא סין. אבל למה, אתם שואלים? למה דווקא סין עומדת להיות במצב כזה גרוע? ובכן, התשובה היא מיהו.
כלומר מהו. בואו נדבר קודם על מדינות תעשייתיות והמעבר מהכפר לעיר. כשמדינה הופכת לתעשייתית, יש יותר איור, וכשאתם לוקחים אנשים מהחווה לעיר, ילדים הופכים להיות מעובדים ללא תשלום לנטל כלכלי. ולכן, אנשים במדינה תעשייתית עושים פחות ילדים. זה גם קרה בתקופת המהפכה התעשייתית בבריטניה, אבל שם זה היה בצורה הדרגתית, בערך 100 שנה. מאו זדונג, שהיה המנהיג הראשון של סין הקומוניסטית, הפך את סין למדינה תעשייתית בצורה מאוד אגרסיבית ומהירה, 20 שנה במקום 100 שנה, מה שגרם לשיעור הילודה בסין ליפול בצורה הרבה יותר חדה, לעומת נפילה הדרגתית בשאר העולם. בנוסף, מאו חוקק חוק שאומר שלזוג סיני מותר לעשות רק שני ילדים, ואם זה לא היה מספיק גרוע, מי שבאחריו שינה את זה לילד אחד. ואפילו שב-20 שנה האחרונות הם לאט לאט ביטלו את המדיניות הזאת, זה כבר היה מאוחר מדי והנזק כבר נעשה. מה יהיה העתיד של סין? איש לא יודע. אבל מה שבטוח, שהעשורים הבאים יהיו מאוד משמעותיים בשביל לקבוע האם סין תהיה מעצמה עולמית מספר אחת. זהו, מקווה שנהנתם מהפינה שלי בעושים היסטוריה. אם אהבתם את הפינה, אל תשכחו לזרוק אבנים על הבית שלי עם פתק שאומר שאהבתם את הפינה. נתראה בפינה הבאה, ביי.